לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל הייתי משנה את כל העולם, הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה. לו הייתי ראש הישיבה הבא, לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל הייתי קם בשש כל בוקר ודורש איך להפוך את היום הזה למשובח יותר. הייתי מפטר מורות, מקטין את הגמרות, מתעקש על תוספות שכר למנקים ולמנקות, מקצר הרבה הורים, מוריד קצת שיעורים, מוסיף אולי סדרים של פרנד ונמלטים. הייתי מוזיל את הקיוסק אמון לחינמי, מכנס קצר ביולי אוגוסט על בסיס יומי, לשבת עם הורים בשני ישיבתי, להפוך את ה-SMS לטורניר אמיתי. הייתי מצמצם את השכר לימוד בחצי לכולם, מוסיף בארוחת 3 פינה של שוקו חם, מכריח כל שבוע רם אחר לצאת לנופש, כמו בישיבה ממול כל יום ב4 חופש. לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל הייתי משנה את כל העולם, הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה. לו הייתי ראש הישיבה הבא. ראש ישיבת נווה שמואל, ראש הישיבה, ראש הישיבה, ראש הישיבה. הייתי שם קטע שיחות, נותן לחזי הגבלות, בכל יום הולדת אני משדק את המתנות, אני סוגר את המזכירות, מביא עוד נות שירות, ומי שמבקש אני מקצר לו את הבגרות, מביא חיזוק לרוחני, מהר על בכוזרי, מוסיף גם קבלה וחידושים של הארי, החלטה כה חשובה, שתץ כל יום חובה, ומוריד לשביעיסטים קצת כיתות מהשכבה 6. לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל הייתי משנה את כל העולם, הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה. לו הייתי ראש הישיבה הבא, לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל הייתי קם ב6 כל בוקר ודורש איך להפוך את היום משובח יותר. הייתי מרפד מיטות, משפץ את הפנימיות, מרחיב את המקלחות ב4 מטר לפחות, הייתי מקיים שיחות, מקפיד על 60 שניות, זוכר לשים את השמינית לפני כל השכבות. הייתי והייתי אך אף פעם לא הייתי, וטעיתי אם טעיתי שאף פעם לא ניסיתי. אני לא ראש ישיבה אך גם לי מחויבות, ולבחור את הרפורים שיקח את האחריות. הייתי משתגע לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל הייתי משנה את כל העולם, הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה. לו הייתי ראש הישיבה הבא, לו הייתי ראש, לו הייתי ראש, לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל, לו הייתי ראש, לו הייתי ראש, לו הייתי ראש ישיבת נווה שמואל, לו הייתי ראש, לו הייתי